גם היום ממדי ההרס במערב גרמניה עדיין בלתי נתפסים. הגשם באזור אמנם פסק, אך מפלס המים נותר גבוה, עיירות שלמות עדיין מוצפות. גם הלילה בתים המשיכו לקרוס באסון הטבע הקשה ביותר במדינה, במחצית המאה האחרונה. Die Sache hier ist sehr tragisch. Wir haben jetzt gerade viele aus dem Altenheim rausgeholt, die jetzt evakuiert worden sind. אלכס מיקסדורף, שגר בכפר קטן מחוץ לקלן, חזר הבוקר לביתו כדי להראות לנו את גודל האסון. אלכס פונה מביתו מיד כשהתחילו הגשמים הכבדים ברביעי בלילה. היום הוא מספר לנו על הרגעים הדרמטיים. Die Feuerwehr und sagte, wir haben jetzt eine Viertelstunde Zeit, unser Haus zu verlassen, unser Hab und Gut zu retten. כמו מאות אלפי אנשים אחרים באזור, גם אלכס איבד את כל מה שהיה לו. Ich habe jetzt noch ein paar Kleidungsstücke, die Dokumente, die man zum Leben braucht. Und ein paar Kochbücher, weil ich Koch bin. Und alles andere sehen Sie hier. Oder hier vorne ist noch ein Stück. Das ist alles, was ich jetzt wegschmeiße. Also ich habe 80% von dem, was ich besessen habe, ist in den Fluten untergegangen und besitze jetzt quasi nur was zum Anziehen. Und das war's. המצב באזור כל כך קשה כי גם הצבא הגרמני, הבונדסוויר, נקרא לסייע במשימת החילוץ ואיתור הנעדרים. Seit heute Morgen etwa 7 Uhr hier auf der B265 begonnen wird mit schwerem Gerät durch die Bundeswehr die Fahrzeuge zu bergen. גם במדינה השכנה בלגיה השיטפון עדיין במלוא עוצמתו. תראה מצב במים. What the fuck? את משפחת שפע הישראלית אנחנו תופסים בנסיעה בזמן שהיא נאלצת לפנות את ביתה. אימא'לה. Oh my god. נסיעה שהייתה אמורה לקחת 13 דקות מהבית שלנו למלון במרכז העיר ליאז'. הנסיעה הזאת לקחה לנו שעתיים וחצי. וזה בגלל כל הנתיבים שהיו חסומים באזור שמסביב לעיירה שלנו. אנחנו קהילה קטנה פה בתוך העיר של ישראלים. כולנו בסדר. כולנו יבשים, בטוחים. גם בגרמניה וגם בבלגיה רואים באסון הזה קטסטרופה של ממש. רשימת ההרוגים עוד תגדל, הנזק נעמד במיליארדים. מנהיגים רבים באירופה מתחילים להבין שאולי הגיע הזמן להתמודד עם משבר האקלים ברצינות, כי אסונות מהסוג הזה רק ימשיכו לקרות. אנטוניה ימין, ברלין.